כאילו התגלצתי בחרה. הם יהרגו אותי אם הם ידעו שהלכתי לגדוש בקרבי. אבל אתה תצטרך לספר להם. אני חייב שתקפיץ לי בגדים. עכשיו? עכשיו, עכשיו. בטוח עכשיו? רומי, תקשיבי, תקשיבי לי טוב, אוקיי? אני רק כאילו, הלכתי פה, יפגות בוט עם ג'ון סינה, אוקיי? אני כולי מסריח רצח. אני חייב שתקפיץ לי בגדים עכשיו! שקט! שקט! אתה בטוח עכשיו יש לי חזרה בסטודיו. רומי. טוב, 5 דקות אצלך. תודה, מאמי, יצלת אותי. פאק! ימינה! היי, אבא. מה, יש מכבי נגד הפועל היום? וואי, כמה? וואט, זה אתה? ברור שזה אני. מה זה, מאיפה אתה מגיע? טיב חברים קצת, מה קרה? וואט, אתה רוצה לספר לי משהו? אין לך משמרת? הבנתי. מה הבנתי? אתה תכננת שאני לא אהיה בבית, ואני הרסתי לך את התוכניות. מה? אתה יכול לספר לי הכל, אתה יודע. אני אבא פתוח. אבא, אני מלוכלך רצח. אנחנו כמו חברים. אתה זוכר את עמוס? עמוס? מי זה עמוס? עמוס, חבר שלי מהצבא. אתה זוכר אותו? אני לא. אני אראה לך מי זה עמוס. עמוס. אתה רואה את עמוס? נו, מה איתו? את הבחור הזה שלידו? כן. אז הוא... הוא מה? טוב, אבא, אני הולך להתקלח. זה הבן זוג שלו! מוכינה על עבוק. אני לא מאמין. אני אסקי הביתה. טוב, תשמע, אני חשבתי, אני אשמח לפגוש את הברנש הזה. אתה יכול להביא לכאן את החבר שלך חופשי. אני גם אשמח להכיר אותו, אבל בינתיים בוא תרחיק אותו קצת מאימא, אתה יודע. מה? גם אתה יכול להגיד לרומי שההצגה נגמרה, היא לא חייבת לעשות עצמה חברה שלך יותר. אבא, אתה חושב שאני הומו? תגיד לי אתה. אני לא הומו. ברור שכן. אבל, אתה יודע, בינתיים בוא לא נספר לי אמא, היא לא פתוחה כמו אבא שלך. אבא, אני לא הומו. ברור שאתה הומו. אני לא הומו. אתה הומו. אבא, די, אני אוהב בנות. אתה עושה מזה כזה סיפור, אפילו הראל סקאטו. אבא, אני ורומי זה לעד. ועשי עזר וכן הרוני ודנה אינטרנשיונל, אפילו שבת עכשיו... ששרית חדד יצא מהארון. אבא, אבל אני מסביר לך, אני לא הומו. בוא שב. תחזור אחריי. זה בסדר להיות הומו. אבא, די כבר. אני לא מבין. אתה מתפרץ הביתה עם טייץ, עם תחתונים וגרביונים, ואני, אבא פתוח, גבר שבגברים, לעומת אמא שלך, פותח את כל הקלפים, ואחרי כל זה, אתה עוד מעז להסתיר? וואלה, אבא, את רוצה שאני אגיד לך את האמת? בבקשה, למה אני משתגע פה. עברתי גיבוש
סרט מטכל. על גופת אמא שלך, ועל גופת אבא שלך, ועל גופת דודה שלך, אתה תלך לקרבי. אתה רציני? כבר עדיף שהיית הומו. מה, אני לא מבין, אתה רוצה להרוג אותי? בוא תיקח סכין מהמטבח, ותהרוג אותי! מה אני צריך אותך בכלל? איפה הריטלין שלך? אני אשתה אותו, ונגמור עם זה! רגע. גם הומו, וגם חייל בקרבי. אבא, אני לא הומו! פתוח! אחת. הנה המתק! הנה המתק! הנה המתק! מתק!